אם יש מישהי שנראה שהכל הולך לה בחיים, זו אנה זק. יש לה לעיתים מצליחים, זוגיות מסקרנת עם מרגי, ואפילו דירת פאר מול הים בתל אביב, שהיא רכשה לו מזמן, וכל זה בגיל 23 בלבד. אז איך קרה שכשביקרנו אותה בעבודה על הקליפ החדש שלה, מסכת הפורצלן המושלמת, הנצחית שלה, נסדקה פתאום. אסף גולן היה בצילומים. איכשהו יצא, בלי שהתכוונו, שכמה דקות לתוך הרעיון הזה, הדמעות של אנה זק זולגות מעצמן. אין זה, לא משנה כמה ידברו איתי על זה. תכף נסביר וגם נגיד שבאמת שלא התכוונו לקלקל לה את המצב רוח הטוב, ביום שבו היא חוזרת לעשות קליפים לראשונה מאז השבעה באוקטובר, ועושה את זה בגדול. תחילת המלחמה הכל היה רק חרבו דרבו וניסיונות לצאת מדיכאון ופחד אלוהים לשמור, אבל עולם הפופ מנסה לאט לאט לחזור עכשיו לעצמו. אנה מוציאה עכשיו שיר חדש אחד על אהבה, ועוד שיר חדש על הנושא המקובל אצל זמרות כוכבות, כלומר על עצמה ועל הביקורת שהיא מקבלת. באתי, ראיתי, לקחתי, ויני ודיוויצ'י. תמיד אנשים כזה כאילו לא הבינו מה אני עושה, או שכזה צחקו על זה וזה, והחלטתי שגם אני אצחק על זה, דם, זה באמת מצחיק, כאילו אני כל הזמן עושה משהו חדש, או כל הזמן אנה קצת שונה. במלחמה, כשהכל נעצר פתאום, היא הופיעה בפני מפונים, היא הלכה לפגוש ילדים שעברו טראומה, והשתדלה למצוא משמעות. זה היה באמת באמת מאוד קשה, ומה שאסף אותי באותו רגע זה באמת עשינו מלא ביקורים וכאילו דברים שהופעות שביקשו וזה, ובאותו רגע היה לי מאוד קשה להתאסף, אבל אני ממש זוכרת שבאותה תקופה זה מה שהחזיק אותי. שיכולתי לצאת מהבית ולעשות, וזה ממש החזיק אותי, ואז גם זה כזה נעלם, ואז היה שקט לגמרי. אני ממש משתדלת לרומם את עצמי ולחזור באמת לשגרה הזאת כדי שתחזיק אותי, כי אני חושבת שכשאין אותה אני מאוד מהר נופלת לזה, כאילו, וזה לא קל. גם כלכלית, המון הופעות וקמפיינים ודברים מאוד גדולים כשנבנו לפני נעצרו ובוטלו ברגע, שזה גם דבר שפתאום נעלם שצריך לעכל אותו. היו המון המון דברים גדולים כזה בדרך, וזה כן מלחיץ בסוף, כי גם אני כאילו בסוף מזכירה דירה, וכאילו צריכה לשלם עליה, ופתאום כזה היה, מה אני עושה ואיך אני מחזיק, אבל אני חושבת ש זה באמת כל כך קטן ולא רלוונטי לעומת מה שאנחנו עוברים במדינה, כאילו זה אפילו לא נעים לי לפעמים לחשוב על זה אפילו, כאילו דווקא כלכלית היא בסדר, תודה ששאלתם. גם אם ההופעות הגדולות פחתו, היא עדיין מדגמנת למותגים, היא מפרסמת ומשחקת בסדרות. מגנום למשל השקיעו לה 100,000 שקלים בצילומי הקליפ הזה. היא גם רכשה דירה מפנקת לא מזמן, עדיין רק על הנייר, ובכל זאת בגיל 23 יש לה דירה בשווי 5 מיליון שקלים. יח, ברכות על דירה חדשה. כן, תודה רבה רבה, תודה. ראשון. כן, האמת שזה מרגש ברמות. זה כזה עולם אחר לגמרי, וחדש, והרבה יותר בוגר, וכזה גדול. ההישג שלי האישי מרגש אותי ממש. עד שיגיע המפתח לדירה ייקח עוד כמה שנים, מי יודע איפה היא תהיה אז. החבר שלה, יונתן מרגי, למשל, בכלל חי בלוס אנג'לס, ועובד שם על הקריירה הבינלאומית שלו. אין את הפחד הזה שפתאום הוא יצטרך להעביר את עצמו לשעמת הקריירה שלך בארץ, והמרחק לא יאפשר יותר לקיים מערכת יחסים, כי זה כבר יהיה מאוד מאוד רחוק. קודם כל, זה די מה שקורה, הוא לגמרי כאילו הוא כבר עוד עושה גיחות פה, גם זה יכול להיפסק בשלב מסוים. אימא, למה אתה אומר? למה אתה אומר? זה שלילי לזוגיות, חיובי לקריירה שלו. קודם כל, הוא באמת עושה דרך מטורפת, ואני רק מאחלת לו שיצטרך להישאר שם מסיבות טובות שרק יצליח. ותראה, תמיד זה כזה מפחיד. פתאום יש תקופות ארוכות שלא נפגשים, אז אתה כזה אומר, וואי, זה כאילו ארוך מדי, איך אני באמת, בסוף יש געגוע מאוד גדול, זה לא קל, אתה רוצה את הבן אדם שאתה אוהב לידך. מרגיש כמו אהבה.
הרבה זמן שלא התראיתם עד עכשיו? חודשיים. וואו. הרבה, אז כמה פייסטיים היה בחודשיים האלו? וואו. הוואטסאפ, אנחנו באמת, אנחנו מאוד מרימים לאפליקציה. אנחנו ממש כל הזמן מתקשרים, מדברים. זה השיחות הכי ארוכות נראה לי שהיו אי פעם באפליקציה. מי מתנדב לעשות אותם בשעות לא שעות? את בשעון ישראל או הוא בשעון? שנינו. זה כזה, תחשוב שאתה מתעורר, והבן אדם כבר בסוף היום שלו, אז הוא כולו באנרגיות, ואתה כזה... בוקר טוב. אז זה תמיד כאילו נורא מצחיק, כי אחד עייף ואחד לא. באתי, ראיתי, לקחתי, ויני ודיוויצ'י. צריך לומר, גם כך מעטים הזמרים הישראלים שמצרפים דעה על מה שקורה כאן לשירים שלהם. אפילו מהבועטים והשנונים לא שמענו ביקורת או מסר אמיתי, אז לזכותה של אנה זק יאמר שהיא מודיעה מראש שהיא לא מתיימרת. אני לא מזמן התחלתי באמת ככה להשתתף כמו שצריך בכתיבה, וזה משהו שאני לומדת, ואני חושבת שבשביל לכתוב דבר כזה, אתה ממש צריך לדעת לבטא את מה שאתה מרגיש, ואני לא אעשה משהו שהוא לא מרגיש לי אותנטי או אמיתי, במיוחד במצב כזה. איך מצליחים לעשות את זה? ההפרדה. לא מצליחים לפעמים. אני חושבת שאני כבר חיה עם שתי הרגשות, כאילו גם זה שאני מנסה להחזיק את עצמי, וגם מתחת. יש לי תמיד מועקה, כאילו תמיד איזושהי מועקה שהולכת איתי כל היום, כל יום, והיא מתגברת לפני השינה, כאילו תמיד היא שם, אבל... ודווקא כשההופעות הגדולות חוזרות לפארקים ולאצטדיונים, והפופ חוזר בשירים חדשים, ושכאילו למדנו להכיל איכשהו את המצב, נגיד שלא יזיק לנו לשים לעצמנו מול הפנים מראה עם סרט צהוב, שיכריח אותנו לזכור שאי אפשר לשכוח את החטופים ואת המשפחות ואת מאות אלפי המפונים, ולאנה עם 1,400,000 עוקבים רק באינסטגרם, יש אולי תפקיד חשוב בלהיות המראה הזאת, גם כשהרצון הוא לברוח, וזה השלב שבו גם היא לפעמים, כמו כולנו, מסתכלת במראה, ונשברת. מה תגידי לאותם אנשים שמחפשים את הקול שלך במציאות היומיומית? קודם כל, אני משתדלת לעשות כמה שיותר. זה ברמה האישית חשוב לי, ברמות. זה מלווה אותי כל יום. אני כן אסתכל לעובי הקורא עכשיו על שיחות כן עסקה, לא עסקה. היום תרגישי בנוח לדבר על זה. וואו, אני לא יודעת, אני פשוט לא מבינה איך עדיין יש אנשים חטופים. אין לי יותר מדי, כאילו, אני באמת לא מעכלת שיש לנו עדיין אנשים שהם נמצאים שם. צריך גם היכרות עם שניים שעבדו איתכם בפסטיגל מכפר עזה, נכון? נכון. שזה הופך את זה גם לקצת אישי, שאת מכירה את הפנים ואת השם שנמצא שם. כן. מה? קשה לדבר על זה? אין, זה לא משנה כמה ידברו איתי על זה. זה לא עובר, לא משנה כמה זמן עובר. סליחה. מטורף לחשוב על זה בכלל, כאילו עוד מעט יש לנו פסטיגל וכאילו היינו ביחד, ואין לנו מושג, כאילו, מה איתם? מטורף לי לחשוב על זה, לא משהו שהוא הגיע לי. ושאת נשברת ככה מהמצב בימים האלה? כן. באמת ממש רגיש לי, אני גם מרגישה שזה מלווה אותי כל הזמן. ממש קשה להתרום מזה. מודה, כאילו, קשה לי. מה את רוצה להגיד לאנשים בבית עליהם? אם עליהם, האנשים הכי מדהימים שיש, כאילו, הם פשוט אור אחד גדול, ויש להם משפחה מדהימה שמחכה להם בבית. הכי בעולם, כאילו, כמו כל המשפחות שמחכים. צריך להחזיר אותם הכי כבר מזמן, כאילו. והם צריכים להיות בבית. וצריך לעשות בשביל זה הכל, כי זה לא משהו נורמלי. כי אפשר באמת לחזור לשגרה עד שהם לא כאן. אני באמת מרגישה ככה. כאילו, זה מה שהם מנסים, וכולנו מנסים, וכולנו מנסים לעשות הכי טוב. אבל בפנים, בפנים, אי אפשר. ומגיע להם להיות בבית ולחיות... חיים רגילים, ואני בטוחה שזה אף פעם לא יהיה בשבילם. וגם זה, לחשוב על זה, זה כאילו הורג אותי. אבל מגיע להם לחזור. Come on, come on.
זוכרת שלפני שנה נגיד, לפני השבעה באוקטובר, היינו שומעים שירים של אנה זק והיינו קופצים. אפילו לפני שהיינו מסלמים כאן באולפן, היו שמים כל מיני אופס, הבאתי לו מספר אחר וזה. קופץ בטיקטוק. בא לנו לחזור לזה קצת, אה? שהם יחזרו ונוכל אולי בדיוק.